אחרי רצח רבין, המצב של ערפאת הוא רע. קודם כל, הסיכויים לשלום נגוזו. היה אריק שרון, ואנחנו זכרנו עוד מביירות את המאמצים הענקיים שאריק השקיע כדי לתפוס את ערפאת ולהרוג אותו. זה הפך אצלו לדעתי לא ממש לעניין כפייתי, אבל עניין עמוק בתודעתו שצריכים להרוג את ערפאת. ולא היה לי ספק שהוא יעשה כל מה שהוא יכול. הבעיה שלו הייתה שהאמריקאים לא הרשו לו. מה שאני אומר עכשיו אני משער. כמו שהאמריקאים אמרו לו ערב מלחמת לבנון, שאסור לו לתקוף את לבנון, אלא אם כן יש סיבה שהעולם יכיר בה, אני משער שאותו דבר נאמר לשרון בעניין רצח ערפאת. מותר לו להרוג אותו רק בצורה שאף אחד לא יוכל למצוא את העקבות חזרה לישראל ומשם לאמריקה. הם חשבו, בטעות, שרצח ערפאת יסעיר את העולם הערבי ויגרום להתקוממות כללית. אז ברגע שהאיומים גברו, היו פעמיים היו מצבים שהיה נראה שאו-טו-טו הולכים לרצוח אותו. וכל פעם רחל ואני ארגנו קבוצה למגן אנושי, מה שנקרא באנגלית Human Shield. ואנחנו יצאנו שמה, התמקמנו במוקטעה, לא בבניין העיקרי, כי בניין הסמוך, אולם האספות ואולם הנאומים, עם שקי שינה, ושם בילינו וישנו ואכלנו. פעם אחת היה איתנו גם יונתן פולק. אסור להגיד שהוא היה מנהיג האנרכיסטים, ושלאנרכיסטים אין מנהיג. אבל הוא היה גם לא ראשון בין שווים, שבין האנרכיסטים אין ראשון בשווים, יש רק שווים. אבל היה ברור לגמרי שהוא האישיות הבולטת בקרב האנרכיסטים. הוא היה נכד של נמרוד אשל ממרד הימאים. בחור נהדר, באמת אידיאליסט אמיתי. והוא גם בא. ובאה בחורה שהיא הייתה טיפוס בחוגים שלנו בגוש שלום וגם בעמותות האחרות מסביבנו. בחורה יפה שהגדיר את עצמה כעובדת מין. זונה בקיצור. אבל זונה רשמית, אני חושב שמוסדות רפואיים היו מגייסים אותה בשביל לטפל באימפוטנטים וכל מיני דברים כאלה. הייתה בחורה מאוד נחמדה. והיא גם באה, ככה שלא השתממנו, היה חוג נחמד. שכבנו שם כמה ימים ולילות.